שלום לכולם. שיעור זה מוקדש לרפואה שלמה בתוך שאחרונה עבור ישראל בכללם של נחמן שמעון במיכל, שבעזרת השם יהיו רפואה שלמה בכל רמ"ח איבריו. שיעור זה גם מוקדש בתוך עם ישראל לזיווג הגון אמיתי לפי שורש נשמתו של אלעזר חיים בן עליזה. וגם שיעור זה מוקדש לרפואה שלמה בתוך שאר חולי עם ישראל בכללם של אסתר פטריסיה בת דזי אוקם. כתוב בתורה פרשת וירא פרק ו' פסוק ב': וידבר אלוהים אל משה ואומר אליו אני השם. קודם כל, מכמה פסוק צריכים להבין מדוע הפסוק מתחיל וידבר אלוקים. אלוקים זה מידת הדין, וסיים הפסוק אני השם במידת רחמים באותו פסוק. אין ייתכן, אלא התשובה היא כך: בגלל שרואים בסוף קרוב פסוק אחד לפני סוף פרשת שמות פרק ה' פסוק כ"ב כתוב שאל משה רבנו לקדוש ברוך הוא למה הראותן לעם הזה. שאל משה רבנו לקדוש ברוך הוא למה הראותן לעם הזה, וכששאל את זה בשמים המלאכים צעקו בריאה בעולם מעיז כאילו כביכול לבוא חס ושלום נגד הקדוש ברוך הוא. וזו הייתה המטרה של משה רבנו. לכאורה קרא משמע בפסוק ששאל משה רבנו למה הראותן לעם הזה, והוא במדרש שמות רבה פרשה ה' אות כ"ג, בגלל שמשה רבנו שאל למה הראותן לעם הזה, אמר לו הקדוש ברוך הוא אתה תראה מה שנעשה ברור, אבל במלחמות 31 מלכים אתה לא תראה. יהושע תלמיד אחד, יהושע בן נון, הוא ילחם נגד 31 מלכים, הוא ינצח אותם בארץ ישראל. ואתה משה רבנו אתה לא תיכנס. ממשיך במדרש מכאן תלמד שזה הסיבה, רואים את הסיבה שמשה רבנו נכנס לארץ ישראל, העונש, קיבל עונש. בגלל שמשה רבנו למה הראותן לעם הזה, למרות שמשה רבנו כוונתו הייתה לשם שמיים, בתוך כאב, לא בתוך אז חלילה תלונה נגד בורא עולם כזו. איפה היה אורך? אם המקים בפסוק רואים שאמר משה רבנו עליו שלום הוא שאל למה הראותן לעם הזה, הוא שאל למה הראותן, ואז זה ענה לו הקדוש ברוך הוא כמו שמובא בגמרא בשתי מקומות בש"ס, בכל הגמרות. בגמרא במסכת סנהדרין דף נ"ט עמוד ב', ובגמרא נדרים דף ל"א עמוד א'. וכך על הפסוק בבראשית פרק כ"א פסוק י"ב שנאמר כי ביצחק יקרא לך זרע עם. פה אומרים חכמים בגמרא כי ביצחק ולא כל יצחק, זאת אומרת זה יוצא עשיו, אלה השעים, אלה שהגויים שהם לא שייכים לעם ישראל, יוצא גם ישמעאלים שהם ערבים שלא שייכים גם לעם ישראל. יצחק ולא כל יצחק, רק דווקא יצחק יעקב שיוצא עם ישראל, ולכן אמר הוא שעם ישראל ענה הקדוש הוא למשה רבנו שהם סובלים סבלו קשה במצרים. למה? בגלל שהם זה רק עם ישראל נגזר בין המתארים. והוא אמר לאברהם אבינו, בגלל שאברהם אבינו אמר 4 מילים במה אדע כי יירשנה, 4 מילים. ועל זה ענה לו הוא ידוע תדע יהיה עם אותם 400 שנה. זאת אומרת על כל מילה שאמר אברהם אבינו 100 שנה עונש כאילו עם ישראל.
סך הכל, 4 מילים, 400 שנה. זאת אומרת, זה היה חייב לעבור. אבל מה הקדוש ברוך הוא עשה? זה מה שהקדוש ברוך הוא ענה למשה רבנו. לכן, בהתחלה התחיל לדבר אלוקים בית הדין, שלמרות שמשה רבנו לא הבין את ההנהגה בעולם של הקדוש ברוך הוא. למרות שהוא התחיל בית הדין, זה היה כדי ללמד שאפילו שהרבו יש, כי רבו לא כמידת בשר ודם. גם אצלנו שהרבו יש בית הדין, זה הייתה לטובה לעם ישראל. מדוע? בגלל שעם ישראל עבדו יומם ולילה. על ידי זה, בסך הכל עבדו 400 שנה, כמו שהרבו הבטיח, עבדו חלקם. זה היה 400 שנה. אבל אם היו עובדים רק ביום ולא בלילה, היו במציאות נשארים עוד 190 שנה במצרים. כמו שרואים בראיה, שכתוב באיוב, אמרו זה בפסוק באיוב, פרק כ"ח, פסוק ג', קץ שם לחושך. קץ, כל קץ, זה לשון סוף. אבל קץ בגימטריה 190, קוף זה 100, וצדיק זה גימטריה 90, באחד 190. זאת אומרת, 210 שנים ביום, ועוד 190 שנה בלילות שלנו. למדו יומם ולילה, סך הכל יוצא 400 שנה בדיוק. זה בא ללמד שזה מה שהוא רצה להגיד למשל לנו. אתה רואה שהם אומרים קשה, נכון זה כאב כל זה, אבל זה הייתה לטובתם, כדי שיצאו, שישארו במציאות עוד 190 שנה בימים. הם יצאו לפני הזמן, כי היו בדיוק עם כל זאת, היו 49 שנים דומה, עוד קצת נגמר, היו 50 דומה ולא היו יכולים להציל אותם ישראל. הוא היה חייב לעשות ככה. אז זאת הייתה טובה, זה מה שהתחיל באלוקים. שבסוף אמר לו, הוא אומר עליו, אני אשם את הרחמים, בסוף ראינו משהו, תוצאות הטובות. זה ידי הרחמים, כשעשו יצאו, והגיעו 49 שנה קדושה וטהרה, בדרגה הגבוהה ביותר. וכמובן, של ה-50, זה הכי גבוה. אבל הגיעו מקצה לקצה. מ-49 טומאה ל-49 קדושה וטהרה. זה הסיבה עכשיו רואים למה נתן משהו לדבר אלוהים בגלל שמשה רבנו שאל למה הראותה לעם הזה. מה זה הכוונה למה הראותה לעם הזה? למה דווקא לעם ישראל ולא גם לשמנים שמזרע אברהם ולא גם לעשו אדום רואים שיוצאים גם אברהם יצחק יעקב. אז לכן אמר לא כי ביצחק ולא כל יצחק. זאת אומרת רק יצחק אחד, ששאר לעם ישראל, יעקב, שתעשה שבטים עד היום. זאת אומרת, עם ישראל אחד, עם הנבחר, עם הנבחר, כמו הוא הבטיח, יהיה בן טוב, בן רע, מה שבגלל הרמזור שאמר 4 מילים, להגיע שנה, זה חייב להיות 400 שנה, הוא עשה את התהליך, בצורה, שיהיו ימים מלאות, כמו שאמרתי בהתחלה, כדי להקדים שהוא עוד 190 שנה מצרים. וזה אדם, טוב, ושאלו אלוהים, השתיבות אלוהים, אמרת, למה הראותה? יהושע מכניסם. זאת אומרת, רואים, רוח הכל רמוז בתורה, כן ידידים עיקריים, רואים, הכל רמוז בתורה. בגלל שמשה רבנו, זה מה שגרם לו, שהוא הניש אותו, וזכה להיכנס לארץ ישראל. זו הסיבה העיקרית הראשונה, לפני עוד שיקה בסלע. רוב אנשים שומעים בתורה, חושבים, שכתוב גם בתורה, בגלל שמשה יקה בסלע, לדבר על הסלע, להגיד צבעים, השם מציל חמאים, יקה בסלע. זו הסיבה השנייה, אבל זו לא הסיבה העיקרית. זה לפני הסיבה הזאת. הסיבה הראשונה, בגלל שאל למה הראותה לעם הזה. כי למרות שמשה רבנו שאל שם שמיים, הייתה נגד השם חס ושלום, הייתה כדי להבין את העניין. למרות כל זאת, היה צריך, משה רבנו לא יצא לשאול, כמו אברהם יצחק ויעקב, אבינו עליהם השלום, לא שאלו שום שאלות, מה שנראה בפסוק הבא, פרק ו' פסוק ג' כתוב ככה, וירא השם אל אברהם
לישראל וליעקב, באל שדי. שמי השם נודעתי להם. זאת אומרת, הוא לא צריך בכלל להתוודות י"ק ו"ק שם הוויה. לגבי אברהם ויעקב שמזדהים רחמים. הוא צריך בכלל להתוודות להם. הוא יושב להם בשם קשקי, אל שדי. למה הוא צריך להיות מזה? כי הם לא שואלים שום שאלות. לא, הם מבינים, כמו שהשם עושה, זה טובה. כמו שאומר גם בסנהדרין, בדף ק"י עמוד א', ואמרו, חב"ד להביא אליהם שכחין, חב"ד של אבות, עבדו, נדעו, נהרגו, יתראו מן העולם הזה, ולא נמצאים עוד, שלא לקחת דוגמה מהם, דוגמה. כוונה, תצטרך לקחת דוגמה כמו אברהם ויעקב, לא שאלו אותי שום שאלות. גם אתה, עכשיו, אתה צריך לעשות, לא עשית זאת. אז בגלל זה, למרות שלך לא הייתה עכשיו נגד השם, הייתה לטובה, כי חסית להבין, נגד הוא בעולם, אבל לא עשית כמו אברהם ויעקב, ולכן, העונה של משה רבנו, שלא נכנס לארץ ישראל. במקום זה יהיה ישוע במקום, שנלחם ב-31 מלכים. וזה רואים רמוז בפסוק, שמתחיל ואומר אלוהים, למה אמרת למה הראותה, יהושע מכניסם. מה שכתוב במדרש של רבה, בשעי עוד כ"ג, רואים הכל רמוז בתורה, במילה אלוהים. לכן אצל יהודים יקרים שאין עוד יותר בתורה, הכל מכוון בית השם יתברך. ולכן רואים, גם יקצה להבין, זה מאוד מוסר השכל, שכמה למרות שמשה רבנו, כתוב את זה ששומעים, ידעו בתורה, שכתוב בדברים פרק למד פסוק ו', לא כתב להביא עוד בישראל כמו שלמרות זאת, אמרו, עכשיו את הגמרא בסוכה, אנחנו מבית עמוד א', אמרו בדגים צדיקים כחוט השערה. לכן צריך להביא יהודים גרים, אם הוא מוסר השכל כמה צריך לא לשאול, אם משה רבנו שכבדו לשם שמיים, כאן בחומר היום, אנשים שואלים למה הוא עושה, למה אני סובל, למה כל דברים רעים בחיים. צריך להבין, אף פעם לא לשאול שאלות נגד השם. הוא עושה הכל טובה, ומי זה גורם שיש לכל אחד באיש ואישה, בעיות, זה עבודות של אדם, זה לא חס וחלילה, כאן הוא עושה את זה, דווקא בכוונה. כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת, בדף נ"ה עמוד א', אמר הרב עמי, אין מיתה בלא חטא ואין ייסורים בלא עוון. זאת אומרת, אין דבר כזה אתה מת בלי עוונות, ואין אדם כמה ייסורים, צרות באים אליו, איש ואישה, בלי עוונות. אין דבר כזה בעולם. אין, בדיוק צריך להבין, כמו שקוראים כל אחד ואחד. זה בגלל עוונות שאדם גורם לעצמו. או אפילו שלא יעברו. בספר מלובין הוא לא גרם. זה עבודות שכל אדם עשה לפי עבודות שלו. אם הוא עושה אדם תורה מצוות ומעשים טובים, במקום השם מצווה בתורה על פי ההלכה, הדבר אין סיבה חס ושלום שלא רע. אפילו לא כל רע אלא רק טוב. אם הוא עושה נגד השם, הוא עושה נגד השם, יש לו נודן נגד השם חס ושלום. כי זה אדם עצמו שהוא גורם לעצמו מה שיקרו בחיים. אני אגיד לכם סוד חינם, כן יודעים יקרים. כל אדם בעצמו, אם הוא נזהר בכל דבר שעושה מצווה, אז לא יקרו שום בעיה. זאת אומרת, אני אגיד לכם סוד המפתח של החיים, בגלל כל אדם, כמו שיש כף אוזניים, יותר עושים מצוות, יותר נראים מלאכים טובים, ויצא יושר, כמו עורך-דין, להבדין. מלאכים זה דברים עורך-דין בעולם הזה. זאת אומרת, החשיבות של מצוות שעושים. אם חזור עבירות, בקטעים בהם, נבראים, הם לא שותקים, עד שהאדם יקבל את העונה שלו המלא. כמו שעושים מצוות מלאכים טובים, יעשו הכל עד שהאדם יקבל את השכר שלו מלא. לכן, כמו שאומרים בפרקי אבות, פרק ד' משנה י' א', רבי אליעזר בן יעקב אומר, כל עושים מצווה אחת, כל פחית אחד, מלאך טוב, ולהתיישר עליו. הוא אומר, ואם עושים עכשיו אברהם, יברם בקטרג אחד, מלאך רעה, שקטרג על אותו אדם, בין איש ובין אישה.
לכן, יודעים קרים, זה מאוד, כמו שיודע, תורה מצוות ומעשים טובים. בעולם הזה. בעולם הזה הוא לא הפקר, זה רק הכנה לעולם הבא. לכן, כל אחד צריך לעשות מצוות, לשמוע שיעורי תורה, ללמוד שולחן תרגום ביום שישי, לקיים מצוות, ללמוד תורה, ללמוד הלכות, לדע מה שהשם צווה לנו, איך לקיים. ולכן, אני החלטתי משה לעצמי, כל שבוע לתת 2 שיעורי תורה. אחד בעברית, אחד בצרפתית בחינם. אתם רואים יוטיוב, שהופץ בכל העולם כולו. וגם בלשון ברוך, מי שרוצה להבין שיעור תורה, אני נותן בחינם. בתוך בית, בתוך בית הכנסת, בישראל, איפה שרוצים. ומי שרוצה, הוא יכול גם מספר טלפון. יודעים מספר טלפון, זה מופיע בתחתית למטה. זה להפיץ תורה ברבים. זה יכול הרבים, זה מה שהוא רוצה. כיוון שתהיה להפיץ תורה, לחזק כל אחד לפי הרגע שלו, כי השמונים הראשון זה לפי, שנתן זה מוצאים לכל הרמה, כל הרמות. שכל אחד לפי הרמה שלו תחזק. גם ככה שהשם התורה, השם תקרא את הגאולת המשיח, זה השם ברוך. ובכן ממשיכים. זה דרך אגב שמעתי. כי זה שייך, רואים, כמו שזה זהר, אם משה רבנו על השלום. ויותר כל הנביאים, יותר בתורה, ענק בתורה, שהביא את התורה, משה רבנו, ואחרי הוא. ולמרות זאת, נש בגלל שאומר, דבר שחובה לא הייתה, הוא לא שואל בלעצמו. כאב של עם ישראל, זה הטעם של ישראל. משה רבנו זה ישראל, זה כאב של עם ישראל שאל. למה אותה לעם הזה? לא שאל אותו, עכשיו זה נגד השם. ולמרות זאת, בגלל זה ננש על ישראל. אז כמה חומר, אחד כמה וכמה, כל אחד ללמוד במוסר השכל, ולשאול על עצמנו למה זה לא דבר כזה, למה אין לנו יוסף, למה עשה, מה יש לנו בעיות. זה להבין, עבודות שאנחנו עושים, זה מה שגורם אצלנו, לצרות לבעיות, כל אחד לפי העניין שלו, לפי מדרגתו. לכן, תמיד צריך להיזהר, לא לשמוע את צער. כמו שיודע לעסוק בתורה, במצוות מעשים טובים. לכן אנחנו רואים, סימן שהתורה מתחילה ולדבר אלוהים, ולדבר אלוהים משה ואומר אליו, אני השם, ביד רחמים. כי תמיד אמרו, גם כשנדעים, שדברים נראים קשים, לא רק בזמן שמשה רבנו, גם עד היום, רואים שיש צרות, שבאמת אנחנו סובלים, ובכל דבדו, צריך להבין, שאמרו, גם לדעים עושה את דעות עם ישראל, למנע אותם, לנקל אותם, שיבינו שזה נכון, אם יזהו לפי התורה שמצווה, אין סיבה שיחזור שיקרה להם רע. רק טוב, השבוע יכול לקודם. יודעים עיקרים, זה תמיד יודע לחזק תורה וזאת ומעשים טובים. אנחנו רואים, בהמשך פרשת וירא, בפרק ו' פסוק ב' כתוב, וירא השם אל אברהם וליצחק וליעקב באש עלי, ושמן השם לא נתתי להם, זאת אומרת, שם השם מתקי מבכה, הוא לא יצא לגלות לבוא ממנו, אברהם יצחק יעקב, כי אמרו שום שאלות, כי אמרו, השם מצווה, עושים, בלי לדבר, בלי לשאול. כי אמרו שהוא בעולם, זה מה שעושה, הוא ברא את העולם כולו, בתוכנה אנחנו שצריך, רואים השמיים, רואים הארץ, וכל שהוא עשה, הכל לטובה, רואים האוויר, רואים כל שהוא עשה. זאת אומרת, זה להבין, שהוא יודע מה שהוא עושה, כמו שהוא יודע מה שהוא עשה בעולם כולו, הוא גם יודע מה שהוא, זה התורה. התורה זה איגי, המתוארת, זה כמו להבדיל, אחד שבונה דירה. יש כל מהנדס שהוא מכין תוכנה. התוכנה של העולם כולו זה התורה. אז אין יותר גדול מזה, התורה. התורה הקדושה. שהוא נתן לנו, ברוך השם בהר סיני, על ידי משה רבנו עליו השלום. לכן, צריכים להבין שלא שואלים שאלות ערכו. ואיזה שואלים, עניתי לכם. זה עבודות שכל אחד ואחד גרם את זה.
אם נזהרים בעבודות, תראו בעצמכם. תעסקו אחד לפי הדרגה שלכם, ולשם ברם תראו ישועות גדולות, שזה עבודות שלכם וגויים. לא רק ברוך הוא לא רוצה, הוא רוצה שכל אחד יהיה עשיר, הוא רוצה שכל אחד יהיו ברצה ושפע, הוא רוצה שכל אחד יהיו הצהרה בכל מה שעושה. אבל זה לא חלילה הקדוש ברוך הוא, אלא זה יצרה שהוא רוצה להרוס את החיים של בן אדם. לכן יהודים מכירים, כמו שיודע להתחזק, דוגמה של אברהם יצחק ויעקב עליהם שלום. כמו שאתם רואים, אברהם יצחק ויעקב בשדי. איפה רואים את זה? רואים לפי קבלה באותיות הדבש. מה זה אומר הדבש? שהאלף נהפך לתף, הבית נהפך לשין, ג' נהפך לרש, לכן זה דרך. זאת אומרת, אם רואים אברהם, המילה האחרונה אברהם, עוד האחרונה של אברהם זה מם. מם בהלבש נהפך ליוד. יצחק, בסוף יש קוף. קוף באותיות הלבש נהפך לשין. קוף נהפך לדלת. ובית של יעקב, עוד האחרונה, נהפך בית לשין. בכלל זה יוצא שין, דלת יוד שקאי. זה הוכחה בשכתוב בפסוק. וירא שבן אברהם וליצחק יעקב באל שדי, ושם השם לא נדעתי להם. זאת אומרת, שאנחנו רואים מכאן שיוצא מיד שקאי, כמו בפסוק יוצא באותיות הדבש, בסוף באותיות האחרונה של אברהם, יצחק ויעקב. בשמם של אברהם ויעקב מעיד גם על זה, שם שקאי באותיות הדבש. לפי הקבלה יוצא שם שקאי, ובלי להראות, ללמד אותנו שאברהם ויעקב תמיד היו עושים, והשם מבקש מהם לשאול שום שאלות. השם צווה עושים, מתווכח. וככה עושים, אברהם ויעקב, זה רב אברהם ויעקב. כמו שכתוב במדרש, בראשית רבם, כי אמרו בתדת אליהו, מתי הגיעו מעשה אברהם, יצחק ויעקב? זה רק הדוגמה, מעשים של אברהם ויעקב, שעושים תורה מצוות, מעשים טובים, בדרגה גבוהה, בדרגה כל אחד, לא כל אחד יכול להגיע, ודאי, שלא יגיע בדרגה של אברהם ויעקב, אבל זה מעשים הדוגמאות שלהם, שעושים מצוות, תורות ומעשים טובים, בלי לשאול שום שאלות. כאן זה הדוגמה של אברהם ויעקב. וככה משהו ברכה, אנחנו להגיע בדרגות גבוהות בתורה. אם עוסקים בתורה, כשאתה בלי הפסקה, מה זה בלי הפסקה? כל אחד לפי בדרגה שלו, זאת אומרת, בזמן שלומדים תורה, כל אחד לומד שעתיים, 6 שעות, כל אחד לומד 5 שעות, כל יום 10 שעות, בזמן שהוא לומד, ללמוד את הדיבור. אתה יודע, לא לדבר על שום דבר חוץ מתורה. ככה, דלי יכול להיות גדול, הגיע לדרגה גבוהה, כמו שאומרים בפרקי אבות, פרק ו', משנה ב', כל עושה תורה תדיר, אז זה מתעלה. זאת אומרת, מישהו מה זה תדיר? תמיד, בזמן שהוא לומד תורה, לא להפסיק בשנייה אחת. לא ישתה קפה באמצע, לא לדבר עם החברים, בזמן שהוא לומד תורה, לא לרדת לפי הדרגה שלו. כזמן שהוא לומד, זה ללמוד את הדיבור, ללא הפסקה. וככה עולה בדרגה בתורה. זה הסוד ללמוד את התורה. אבל אם לומדים, מפסיקים, פעם בקפה, פעם מדברים עם חברים, פעם שקיים סיגריות, גם קורה צרות לעם ישראל, כתורגים, מדברים על חמרים, ביטול תורה, וגם ככה לא עולים בתורה, לא מתקדמים. מי שרוצה להתעלות בתורה, להתקדם בתורה, זה יכול אבל לעסוק בתורה, ולהבדיל, ואחד שעוסק בעבודה. עכשיו, רואים, לכן זה מה שאומרים אצל אברהם ויעקב. לכן כתוב, רש"י מקום, זה וירא אברהם, יצחק ויעקב בשקאי, רש"י, אל האבות. וכן אנחנו לא יודעים שזה האבות, ודאי שאנחנו יודעים שאברהם ויעקב זה האבות של עם ישראל. מה לכאורה, מה חידוש? מה רש"י רוצה לחדש, מדגיש בשני מילים, אל האבות. התשובה, זה שמיה, אפשר לתרץ כך, בגלל. זה מלמד דבר גדול, שאמרו נגלה אל אברהם, יצחק, לא בגלל שהאביו שלו, אביו אברהם היה צדיק. אצל יעקב, לא בגלל שהאביו, או הסבא שלו היה צדיק.
כל אחד ייגע אחד מן עצמו, אב מן עצמו. אומרים, תראה גם, תראה בנים עמידה, בשבת לאכול, אומרים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. למה לא אומרים אלוקי אברהם, יצחק ויעקב? וגם בגלל שהוא נגלה, זה כל אחד ואחד. בגלל מדרגתו הגבוהה בתורה שלנו. כל אחד יראה את השם הרע, בתורה מידות ומעשים טובים, בצורה אחרת. היא מדרגה גבוהה, פשוט עצמו. לא בגלל שיצחק, האם היה אברהם אבינו. אז בגלל זה נהיה יצחק. לא, כי הוא עמל לתורה. בתורה אין ירושה. זה מורשה, זה לא ירושה. זה לא כמו מלך שרואים בשר אדם. כשנהיה מלך, אז אבל לוקח המקום של המלך. הוא רוצה לגויים, הוא רוצה ערים, כמו מרוקו. אין דבר כזה בתורה. תורה זה נגדד, זה עד הקיבול עכשיו אוהל. זה עושה בתורה. זה עמל לתורה, ככה גולדים בתורה. כל אחד סוד הציבור. אנחנו רואים דוגמה של החזקה, זה אברהם אצל יעקב. כל אחד הוא נגלה, אברהם עצמו, יגלה בתורה. יצחק פשוט גרוע עצמו. יעקב פשוט גרוע עצמו. לכן זה מה שאנשים מדגיש במשתמינים. אל האבות. כלומר אל האבות, לא אל אב. אל האבות. כל אחד הוא נגלה פשוט עצמו, גדול בתורה. בתורה ללמוד מעשים טובים בעצמו. לא צריך, יצחק תביא שיגדל בתורה. גם אותו דבר יעקב. רוצה לא להביא ולא את הסבא שלו. זה לא אומר חסו שלום שהם לא, זה חיבלו אחד השני. יצחק בטח יבד אביו. אני יעקב, תביא את הסבא שלו. אבל להדגיש, לעבוד, שכל אחד הגיע בזכות עצמו. וזה כאן, אני רוצה לקראת דוגמה של אברהם, יצחק ויעקב. כל אחד לעצמו רוצה להגיע מדרגה גבוהה בתורה. אם כל אחד מגיע מדרגה גבוהה בתורה בעצמו, הוא לא צריך את זכות האבות. זה צריך למצוא אברהם ויעקב. אם משלו קרוא התורה, שלא באמת תורה צעיר, שלא יגיע מדרגה גבוהה כמו שצעיר. ולכן, צריך ללמוד, כמו אברהם ויעקב, שלא שאלו שום שאלות על זכות תורה, בזכות מעשים טובים. השם מצווה, עושים. השם מצווה, עושים. בלי לשאול שום שאלות. ככה גודלים, ככה מתקדמים. כי רואים שבעולם אין את הטוב, הוא יודע טוב מאוד שהוא מחליט מה שהוא עושה לכל אחד ואחד. לכן גם אומרים, 3 פעמים ביום, בסדר המידה, אומרים, השם גומל חסדים טובים. כי הוא לא נותן אדם סתם, לא אומר השם גומל חסד. חסדים טובים, רק טובים. אין לך זה, הוא נותן אדם, יכול להגיד, חושב, יש קשר, אבל אני חושב שלא, נראה להם זה לא טוב. אבל הוא יודע טוב, הכי טוב מכולם, מה הכי טוב, לכל אחד, מה שמגיע לו. שמבינים, אחר בסוף מבינים, למה זה לא יהיה טוב, הם מבינים שזה יהיה טוב אותם. הוא נותן רק חסדים טובים. לכן צעירים יהודים עיקריים. צעירים עם תורה. תורה לא ישמעו את אלה צער. לפי המדרגה שלו. אחד שלא נשוי, זה כדת משה וישראל. אסור אחד אישה ליד עם אישה, בלי להיות נשוי. כל אחד צריך לחזק במדרגה שלו. רצינו שבשבת, תחזק בשבת שבת. שבת היא בכל ברכה. מי שעושה מחפש, הרבה עושים ברכות. לפרנסה, לכסף. זה שאתם מעשר. בשבת הגמרא מתנית דף ט' עמוד א', 3 שורות התחלת הדף. ויהיה מסוג דברים, פרק י"ד מסוג כ"ב שנאמר, עשה התורה כבוד עצמה, עשה מי שתתעשב, מי שתתעשב מחול, עשה, אשר רבי כסף, נטו, מוריד נטו, ישיר. אשר מבטיח זה. אבל כמו שזה גם, מי שמשמע שבת, תהיו ברכה, במעשה אדם. כל ימי, שישי של שבוע, שיבוא יהיו ברכה בעבודה שלו. איפה היה? כמו שאומרים בן חדודי, כי היא מקור הברכה. וזה הברכה, המילה ברכה זה גימטריה, יוצא 232. מה זה בא ללמד? 2 ועוד 3 זה 5, ועוד 2 זה 7. זה מראה, שביעי שבת קודש, שביעי שבת קודש, כי חדק הברכה, היא מקור הברכה, היא ברכה, בכל שימי השבוע, כשיעבוד. לכן הם קוראים, איי, כמה צריכים, לא שמונה תלת צרה, כל אחד לפי המדרגה שלו.
אפילו שומע שבת, שלומד תורה, צריך לחזק, ללמוד תורה וזה דיבור. אחד, עכשיו זה קריאת הגאולת המשיח. כל אחד יחזק את עצמו, יקבל לעצמו, כל אחד לפי הדרגה שלו. זה שלב אחר שלב, שגם, עם ישראל כולם בעדות, כולם עודה אחת. בן השם להיות בעדות כולם, בתורה, לא מעשים טובים, בן השם גאולת המשיח, כמה שיותר ויותר מהר. יותר מהר, ולטובה, כל כלל ישראל, עם ישראל. אנחנו רואים גם בפרשה, המשך הפרשה, והיה פרק ו' פסוק ח' כתוב שזה נותן לישראל מורשה אני השם. סיים הפסוק. זאת אומרת, למה לא כתוב ירושה? יש לנו שתי דברים שזה לא ירושה, אין על זה ירושה. מורשה זה נותן ניצים, כמו שכתוב גם דברים, זאת הברכה. פרק ג' פסוק ד' תורה ציווה לנו משה מורשה, כי ליעקב. וכתוב, תורה ציווה לנו משה ירושה, תורה ציווה לנו משה מורשה, כי ליעקב. יעקב זה בני ישראל. יעקב נקרא גם ישראל. זאת אומרת, אם נקרא רוצה להבין, שהתורה בישראל זה מורשה, מורשה זה דבר נצחי. ירושה זה נמצא אחד השני. מורשה זה לא דבר נמצא. דבר נצחי, אף אחד בעולם יכול לקחת תורה וארץ ישראל. רק לעם ישראל. בתנאי, מה? ישמעו תורה ומצוות, מעשים טובים. אם לא ישמעו תורה ומצוות, מה שווה ארץ ישראל? לכן, לא חושב שווה. הוא לא מגיע לנו, כמו שאומרים שווה, זה הכוונה, שלא מגיע לעם ישראל. בארץ ישראל, את הקדושה. בפרט בירושלים הקודש. שבאמת יכולים להראה ונאמן. זאת אומרת, יותר. לא כל אחד יש את הזכות לגור בירושלים, עיר הקודש. זה מצרנמים נקראים, שזה ירושה, זה מותן לעם ישראל, זה מורשה, זה עוד ניצין לתת לעם ישראל, זה התורה וארץ ישראל. אף אחד יכולים לקחת, כמו שנבקים היום, בכל מקומות, בעולם, מקיים בעם ישראל, כי הוא המנפרח. זה נבקים חלוקת ירושלים, השם האחר. לא מבינים שאחד בעולם יכול לקחת את הדבר. זה מורשה לעם ישראל. דורות דבר. זה לא כמו מלך, שמשם, וזה מסר אדם, שמתחייף אחד לשני, הוא נשיא הוא ראש הממשלה. אין דבר כזה. תורה זה דבר נצחי, שאישה לקנות ככה. רק אם עשו תורה, למוד בתורה. יגיע למדרשה גבוה בתורה. יגיע לתשעים תורה. יגיע לתשעים, זה לעבוד על זה. זה לא מגיע ככה. עכשיו אתה כבר בסדר ברכות, דף למד גיבל עמוד הלב. אמר בי חנינה, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. זאת אומרת, נגעים, צריך להבין, זה בתורה, מיראת שמיים טהורה, צריך לעבוד על זה, אבל נגיע, בעזרת השם רב, ודאי שאי אפשר להגיע. אז צריך כל אחד שיהיה לעצמו, צריך כל אחד לפי המדרגה שלו. כמה שעברנו לראות, למשיח ורחמים, למשיח סגידון ורחמים, ולראות כולם בעבדות, עוד אחד ביחד. לאהוב אחד השני, לכבד אחד השני, לא חס וחלילה אחד נגד השני, זה מודע שום בעיות נגד השני, בעד השני, לנד מודעים בים, אפילו יש ניסיונים, אם אחד של השני, והשני מראה דוגמה, רובן ושמעון, רובן ושמעון שמעון, שניהם שונים אחד השני, ואחד לוקח על עצמו, כלומר רובן, למרות ששניהם שונים אחד השני, אבל רובן מראה, לדעת כמובן אהבה לשמעון, למרות ששמעון שנותו, אז להקעת, ודאי ששמעון אחרי שני, יחס, שניהם יראו אחד השני, אי אפשר שמישהו שתצנו אותו, ומחיר אחד תמיד אהבה וחיבה, שבסוף נתגיע לאוכלו. אין דבר כזה. לכן אתה לא ישמע אפילו לצרה, תראה לעשות הכל, כי אתה בעבדות, לכולם, לאחד, לכולם ישראל. לכאן, לשמעת נגד, חייבו משה סגידו, זה התורה שהיא מורשה נצחי, והצעה של דבר נצחי, שדבר נצחי כמו התורה ועל ישראל. לכאן יכול לראות משה סגידו בבית המקדש, בשמיים, בשמיים בנוי,
כמו שאתה קראת בסמך מ"א, עתיד מקדש, אחד המקדש עתיד לבנותם, הכלוא בעצמו, יציב את המקדש מוכן 70 עד בית המקדש, זה בכותל המערבי. כמו שאומר גם המדרש שמות רבה, פרשה ב' עוד ב', אמר רב אחר, מעולם לזזה השכינה בכותל המערבי. השכינה אחת, השכינה לזזה בכותל המערבי, שנמצאים עכשיו, עד היום. בינתיים עד שבוע, והשם המשיח, במקדש השישי. שזה הדת, רשו לדת, עד עכשיו, שנייה אחת לזזה השכינה בכותל המערבי. לכן זה המקום היותר קדוש בעולם, שכולם רואים, כולם מבינים את זה. הם לא יודעים עד כמה, אבל יודעים שזה המקום הכי קדוש בעולם. לכן כולם באים בללים בכותל המערבי. לכן חשוב גם להתפלל, להתקדש, בתורה שווים תורה. וזה בתורה מיד שווים טהורה. לכן הם מקרים, הפוך, כל אחד צריך לאור אחד שני, לא להיות עצוב. בשביל הגמרא מסיימת שבת, דף למד עמוד ב', אמצע דף, השורות הרחבות. אין השנה שורה, אלא בגלל שמחה של מצוות. זאת אומרת, אמרו, שרואה, שאדם עצוב, אמרו, בורח במקום. אז הפוך, כמו שאתה לעשות מצוות, בשמחה גדולה יקרים, כן, בשמחה גדולה, שעושים שבת, סוף סוף עונש שבת, מעין עולם הבא, כמו שאומרת הגמרא. אז זה בצד הפתת זין עמוד א', ששבת היא מעין עולם הבא. יותר מזה, גם רואים המילה עונג. אם שמים לב המילה עונג, עונג חסר ו'. אם שמים לב הפוך המילה שורה הפוכה, יוצא גן העדן, השתיבות גן העדן. זאת אומרת, השבת היא מעין עולם הבא, גן העדן, אדמות. אז מי ששבת שבת, שבת יתרה. אני מגיד, השיבוש לשבת. לכן כל מצווה שעושים ונמכרים, עשה בשמחה, שבת בשמחה, זה מעין עולם הבא. סוף סוף, אנחנו אמרו, יודעים שירים של שבת, שעוסקים בתורה, אין דבר יותר מזה. גם כשלומדים, עוסקים בתורה. גם מבינים, גם בדברים, סודות, תחשבו שאנחנו נתן עם ישראל. תתנה גדולה נתן שבת, עוסקים בתורה, מבינים, בכלל יודעים, יותר ויותר, ואחד לפי המדרגה שלו. לכן הם יקרים, זה כל אחד תתחלק לפי המדרגה שלו. גם להשם רב, יום המשיח, אחד יהיה מוכן, כי מי שלא יהיה נציבור, לא יזכיר לו עד המשיח, לא יהיה משהו ינחם. הפוך, זה הפוך, כל אחד יסכים עד המשיח, ולכן זה הציבור, כי מי שלא יכין את הציבור, יפסיד הכל, חבל. לכן, יקרים. כל אחד צריך לחזק בתורה של תורה. וגם, חשוב מאוד גם לתרום לפסד תורה, כמו שעושים. הסכים, חשוב מאוד, הסכים להשפיע. באותו, בחברות אנשים יכולים לשמוע של תורה. להתחזק. כל אחד לפי המדרגה שלו. לכן גם במקרים, רואים בפרשה. מה יודעים, מה שבוע, פרשת וירא. שבוע נקרא, זה אמר יעקב ושקי. למה? לקראת זה לא לשאול שאלות. מה שהרבו מצווה, אתה שבתורה יש רושם תשובה לכל שאלות. אבל מי שרוצה יכול, אבל צריך להבין, זה לא דוגמה של אברהם יעקב. היו יכולים לשאול שאלות, לא שאלו שאלות, כי הם מבינים שהרבו מצווה, צריך לעשות, הוא בעולם. וזה מה שעושים. זה אתה אומר, אמרו, אני שואל שאלות, לדעת שתשובות תשובות לכל שאלות. כמו שאדם שואל למה הוא סובל, אז תשובה. שנבין, עבודות שאדם גורם. לא מה שאני נמצאתי, מה שכתוב, בגמרא, מסכת שבת דף ה' ספר עמוד א', שורה אחרונה, שאמר רב עמי, אין מיתה ולא חטא ואין ייסורים ולא עוון. זאת אומרת, תשובות לכל, אתה מי שהרב גדול בקים בדברי התורה, אני יודע שזה תשובות לכל שאלות ששואלים, אבל למרות זאת, צריך לדעת, יהודים יקרים, צריך לדעת לקחת דוגמה של אברהם יעקב, שואלים שאלות, הוא מצווה ועושים. וככה, נגיד רק פה בתורה, יד שואלים תורה, וככה, כולם ביחד. כי לא סתם אמר,
רבי חיים שוב רבי שמעון בר יוחאי, מסעד שבת דף ק"ח עמוד א', ימלא ישראל שומעים שתי שבתות כהלכתן, מיד הם נגאלים. שבתות כהלכה, לפי ההלכה, ביד משיח מגיע. אם המקים שהרבה קוראים, יודעים, זה לא ידוע, אבל הרבה לא מביאים את המיקוד שלו. מה אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי? ימלא ישראל, הוא לא ימלא שומעים שתי שבתות כהלכתן. לפני הכל ימלא ישראל, שנמצאים כולם ביחד, בעבודה אחת, באחדות, וזה באחדות מה ממשיך? ימלא ישראל שתי שבתות כהלכתן, שתי שבתות, ביד הם נגאלים, ביד, משניחת, לא שעה, משניחת, ביד. למה? כי זה כוח האחדות, קדושה ותורה, יש שבת צהרו עם ישראל, שומעים שבת ביחד, באחדות, באהבה אחד לשני, בשמחה אחד לשני, זה מצוות, אז מיד משניחת, משיח מגיע, יזכיר שם ברכה, ובא ציון גואל, יזכיר לראות משיח זכירים ורחמים, הוא יקדש בשמיים, מוכן, נגועים באחדות, בשמחה של מצוות, נגועים, מוכן צריך לכל מעשה, שכל אחד עם ישראל, יזכיר לראות משיח זכירים, במהרה בימינו, אמן ואמן.